אהלן חברים, ברוכים גם לערוץ AV Reviews. היום אנחנו הולכים לדבר על הרמקולים האלה של חברת Fine Audio מדגם Vintage Classic 8. אנחנו מודים לאודיו וידאו, היבואן הרשמי של מותג Fine Audio בישראל, כך שסיפק לנו את הרמקולים האלה לצורך הסקירה. כרגיל אנחנו מזכירים לכם שאת הסקירה המלאה והכתובה של הרמקולים האלה תוכלו לראות באתר AV Reviews COIL עם כל דוגמאות הסאונד ופרטים נרחבים יותר מעבר למה שניכנס אליו בסרטון זה. אז קדימה, בואו נתחיל. אי אפשר להתחיל לדבר על חברת Fine Audio מבלי להזכיר את חברת תנוי. חברת תנוי זאת חברת רמקולים בריטית מהמוכרות והמפורסמות ביותר שיש. חברה הוקמה בשנת 1926, ובשנות ה-70 של המאה הקודמת הם העבירו את המפעלים והמטה שלהם לסקוטלנד. ומאז הם די מזוהים עם המדינה הזאת. בשנת 2015 קונצרן אודיו פיליפיני רכש את חברת תנוי. הרכישה הזאת הובילה לכך שחלק מדמויות המפתח בחברת תנוי החליטו לפרוש ולהקים חברת אודיו משלהם. זהו בדיוק הרקע להקמתה של חברת פיין אודיו שהוקמה בשנת 2017 על ידי יוצאי תנוי. אולי דמות המפתח בחברת פיין אודיו היא דמותו של דוקטור פול מילס. כיום הוא המנהל הטכני של חברת פיין אודיו ובעברו הוא היה מנהל לחטיבת ההנדסה של חברת תנוי. אז זהו הרקע להקמת חברת פיין אודיו וגם הסיבות מדוע למרות שמדובר בחברה כה צעירה שהחלה דרכה רק בשנת 2017, כל השוק מתייחס אליהם בתור חברה סופר ותיקה. לא ספק הסיפור של פיין אודיו זהו סיפור מרתק על לאומיות ועל תעשייה גלובלית. קל לראות שהרמקולים האלה שעומדים פה לצידי הם רמקולים בעיצוב רטרו. אז לפני שאני אתייחס לדגם הספציפי הזה, קצת על התופעה הזאת של רמקולים בעיצוב רטרו. זו תופעה נרחבת שממש עושה קאמבק אדיר בשנים האחרונות, וכמעט כל חברת אודיו מוכרת מייצרת לאחרונה גם דגמים שהם בעיצוב רטרו. למה בעצם זה קורה? אז עיצוב רטרו זה משהו שאנחנו רואים בכל התעשיות שהוא חוזר, אם זה רהיטים, אם זה ביגוד, וכן, גם ברמקולים. אז חלק מזה זה התחושות הנוסטלגיות של הקהל הבוגר. הקהל הבוגר זה כמובן הקהל שגדל באותם השנים, אם זה שנות ה-70, שנות ה-80, וכיום הוא נמצא מבחינה כלכלית בשיא היכולת שלו, אז רמקולים בעיצוב רטרו יכולים מאוד לדבר לקהל כזה. אבל גם קהל צעיר שמחפש כל מיני אופנות כאלה של קלאסיות ורטריות ורטרו, אז גם עבור קהל צעיר בעצם רמקולים כאלה יכולים מאוד מאוד להתאים. אז בניגוד לכל אותם היצרנים שגילו את אופנת רמקולי הרטרו בשנים האחרונות, אם אנחנו חוזרים רגע לחברת תנוי, היא למעשה מעולם לא הפסיקה לייצר רמקולים בעיצוב כזה, וגם חברת פיין אודיו, מרגע הקמתה יש להם שתי סדרות של רמקולי רטרו, הסדרה הזאת נקראת וינטג' קלאסיק, ומעליה יש סדרה יותר יוקרתית ובחירה שנקראת פשוט וינטג'. חשוב לי להדגיש שברמקולי רטרו יש הרבה מעבר לסתם עיצוב ויש לנו כאן כמה אלמנטים מאוד מעניינים שקשורים גם לתכנון הרמקולים. כמובן שההבדל המשמעותי מבחינת רמקולי רטרו לעומת רמקולים מודרניים הוא ברוחב התיבה. אבל הרוחב הזה הוא משפיע לא רק על דברים קוסמטיים. בגלל שהרמקולים האלה הם הרבה יותר רחבים זה מאפשר לשים וופר הרבה יותר גדול בהם. ואנחנו רואים רמקולים בעיצוב רטרו שכוללים וופרים החל מ-8 אינץ' ועד ל-15 אינץ'. לבופרים גדולים כאלה יש בהחלט הרבה מאוד יתרונות ואופי שונה ביחס לבופרים קטנים. זה בדרך כלל מתבטא בהעברת בס חסרת מאמץ, הוא דוחף המון אוויר באופן קל מאוד, ויש לכך הרבה יתרונות מבחינת הסאונד. יתרון נוסף שיש בתכנון רמקולים של רטרו, הוא אולי פחות רלוונטי לרמקולים של פיין אודיו, אבל אצל חברות אחרות אנחנו רואים את זה שהם מנצלים את הרוחב של התיבה, על מנת להציב אלמנטים אחד לצד השני לעומת הגישה המודרנית של אלמנט אחד מעל השני. זה מאפשר עוד משחק תכנוני. דבר נוסף שגם הוא נובע ממידות הרוחב של התיבה זה הנושא הזה של נפח התיבה. אז רק מזה שהתיבה היא רחבה גם אם משאירים את העומק באותו עומק כמו רמקול מודרני, סך הכל הנפח של התיבה הוא גדול יותר ולנפח של התיבה יש משמעות אדירה על נושא של שרזור בס. אז ככה אנחנו רואים שיש לא מעט נקודות שמתכנני הרמקולים יכולים לנצל כשהם באים ומתכננים רמקול רטרו. כמובן שיש גם כמה חסרונות בשביל לאזן את התמונה. הרוחב של הרמקולים האלה הופך אותם לרמקולים הרבה פחות מודרניים. לא סתם הרמקולים המודרניים הלכו ונהיו דקים יותר, מכיוון שאנחנו מציבים את הרמקולים בסלון שלנו,
אנחנו רוצים שזה יתפוס פחות שטח רצפה, הרבה מהסלונים המודרניים הם לא גדולים כמו פעם, ולכן יש בהחלט חיסרון גם בגישה של תכנון רמקול שהוא רטרו, בעיקר בגלל הגודל. יתרון נוסף של הרמקולים הדקים המודרניים הוא הנושא הזה שבעצם היחידות, הדרייברים, תופסים את כל הרוחב של התיבה כמעט, וזה מקטין את התופעה של החזר הסאונד מהדופן הקדמית של התיבה. מה שכאן כמובן לא קורה, יש לנו כאן דופן תיבה מאוד מאוד רחב, ולכן מתכנני הרמקולים צריכים גם להתמודד עם הנקודה הזאת. כעת נעבור לדבר על הרמקול הספציפי הזה שאנחנו קיבלנו כאן לסקירה, ה-Fine Audio Vintage Classic 8. אז ראשית, סדרת Vintage Classic כוללת למעשה שלושה דגמים רצפתיים, ה-Vintage Classic 8, ה-Vintage Classic 10 וה-Vintage Classic 12, כאשר המספר בסוף הדגם למעשה מציין את הקוטר של הוופר, או יותר נכון היחידה הקואקסיאלית שאנחנו רואים כאן. אז זהו דגם הקטן ביותר, ה-8, ובדגם ה-10 יש כמובן בופר של 10 אינץ' וב-12, 12, גם הרוחב של התיבה נהיה יותר גדול, לכן עם כמה שמדובר כאן ברמקול רחב, זהו הרמקול הדק ביותר של הסדרה, ולכן זהו הרמקול שיהיה הכי קל לשלב בסלון מודרני. רק לצורך השוואה מבחינת הרוחב של הרמקול, אז אם אנחנו מדברים על הרמקול האישי שלי, שאולי אתם רואים כאן מאחור, ה-YG אקוסטיק קרמל 2, רוחב התיבה שלו היא 23 סנטימטר, לעומת כאן שיש לנו רוחב של 38 סנטימטר, כך שכמובן שמדובר בפער די גדול. בנוסף, בסדרת הווינטג' קלאסיק יש גם גרסת סטנד מאונט, שזה מעין רמקול שהוא בין מדפי לרצפתי, שאמורים לשים אותו על סטנד, וגם הוא כולל ווופר של 8 אינץ'. אז זה מבחינת כל הסדרה של הווינטג' קלאסיק. עם כמה שמדובר כאן ברמקול בעיצוב רטרו, יש לנו כאן את מיטב הטכנולוגיות של חברת Fine Audio. כמובן שהטכנולוגיה הראשונה זהו דרייבר הקואקסיאלי, האיזופלר של חברת Fine Audio. במקרה הזה יש לנו כאן את המיד וופר בקוטח של 8 אינץ' ובמרכזו טוויטר כיפת מגנזיום בקוטח של 25 מילימטר. בתכנון הזה של יחידה קואקסיאלית יש לנו כאן בעצם רמקול 2-way, זה הדרייברים היחידים שיש לנו כאן, שני הדרייברים האלה אחד בתוך השני, ולכן כל הסאונד שיוצא מהדרייברים של הרמקולים בעצם מרוכז לאותה נקודה, מה שמכונה Point Source. טכנולוגיה נוספת שנמצאת כאן ב-Fine Audio Vintage Classic 8, זה בעצם טכנולוגיית ה-Bass Tracks של החברה. טכנולוגיית ה-Bass Tracks מדברת על כך שיש לנו כאן פורט תחתי, אבל בניגוד להרבה רמקולים שיש להם פורט תחתי שפשוט כל האנרגיה הזאת שיוצאת דרך הפורט נפלטת לרצפה, כאן יש לנו בתחתית הרמקול מעין במה, ועל הבמה הזאת יש מבנה הנדסי בצורה של קונוס, ולכן כשכל האנרגיה משתחררת מהבאס פורט אל תוך הקונוס, זה גורם לכך שהבאס מתפזר ב-360 מעלות באופן אחיד, לכן אנחנו גם רואים את המסגרת הזאת כאן, היא מסביב לכל התיבה ודרכה בעצם משתחררת כל האנרגיה. זה גורם לפיזור באס אחיד יותר, נקי יותר, ובנוסף גם גורם לכך שהרמקול הזה פחות רגיש למיקום שלו בחלל. הטכנולוגיה השלישית של חברת Fine Audio נקראת Fine Flute, זו טכנולוגיה שמדברת על המעטפת של הדרייבר או הסיראונד אם תרצו, וכאן יש לנו בעצם מסגרת מאוד מיוחדת, המסגרת הזאת היא מתוכננת על ידי מחשב והיא מייצרת צורה הנדסית לא הומוגנית, על פי Fine Audio הצורה הזאת בעצם מפחיתה באופן משמעותי את ההחזרים של הסאונד מהדרייבר, לידי כך שחזור הסאונד הוא מדויק יותר וכולל פחות צביעה. תכונה חשובה נוספת של רמקול הווינטג' קלאסיק 8 זה בעצם הבוררים שאנחנו רואים כאן בתחתית הרמקול. יש לנו כאן שני בוררים שמאפשרים לכוונן את הסאונד. יש לנו כאן שני כיוונונים אפשריים. כיוונון אחד נקרא כיוונון האנרג'י. הכיוונון הזה בעצם משפיע על הסאונד החל מ-2.5 קילו הרץ ומעלה על כל הטווח הזה. לעומת זאת יש לנו כאן את כיוונון הפרזנס שמשפיע על תחום מצומצם יותר, שגם הוא מתחיל ב-2.5 קילו הרץ אבל הוא נגמר ב-5 קילו הרץ, מה שדי נחשב לתחום הווקל. כך שיש לנו אפשרות קצת לכוונן את הסאונד, אנחנו נדבר על המשמעות של כך בחלק הסאונד. עוד טיפה נתונים של הרמקול הזה, אז כמו הרבה רמקולי רטרו מדובר כאן על רמקול מאוד נציל, 91 דיבי עם עקבה נומינלית של 8 אום, מה שהופך אותו לרמקול בהחלט קל להנאה.
בנושא העיצוב ואיכות הבנייה, אז הזכרנו כבר את התכונה הבולטת ביותר של נושא העיצוב, וזה כמובן הרוחב של הרמקול. אז הזכרנו כבר את זה שמדובר כאן על 38 סנטים של רוחב, מה שבהחלט לא פשוט למקם בסלון מודרני, בטח סלון עמוס כמו הסלון שלי, שמעבר לשידה המרכזית יש לי עוד שידה בצד עם ציוד הסטריאו שלי. יחד עם זאת, ציינו גם שמדובר ברמקול הקטן ביותר של הסדרה, אז ביחס לרמקולים האחרים, באופן יחסי קל יותר להציב אותו בסלון מודרני. מבחינת הגימור, אז כל רמקולי וינטג' קלאסיק מגיעים בגימור יחיד, יש לנו דופן קדמית שחורה, וכל התיבה היא למעשה בגימור פורניר בצבע של עץ אגוז. בנוסף יש לנו כאן כל מיני איתורים מוזהבים שנותנים הרבה מאוד טאץ' עיצובי ואופי לרמקול הזה, אז אם זה הבוררים והכיתוב הגדול והנורא גאה מתחת לבוררים של Made in the UK. בנוסף יש לנו כאן גם תווית כזאת של וינטג', גם היא מוזהבת, היא נמצאת בעצם על המעטפת הזאת שדרכה מתפזרת האנרגיה מהבאסטראקס כפי שהזכרתי. שלא ספק יש כאן המון מאוד מחשבה עיצובית, אם זה השילוב צבעים, אם זה הטאצ'ים המוזהבים, בהחלט רמקול שנראה מאוד מאוד מעניין מבחינה ויזואלית. חלק האחרון שאני רוצה להזכיר בנושא העיצוב, זה חלק שהוא מאוד מעניין ברמקול הזה, וזה נושא הגרילים. אז כך נראים הגרילים, ויש לי לא מעט לומר עליהם, אז בואו נתחיל. דבר ראשון, אני שמח מאוד לדווח שמדובר כאן על גרילים מגנטיים. לא פעם בגלל שמדובר על רמקול וינטג', אז החברות ככה קצת מרשות לעצמם גם ללכת בגישה של פעם, של גרילים שיש מהן גומחות כאלה שצריך להתאים אליהם פינים מפלסטיק. כאן מדובר על גריל מגנטי שמתלבש בקלות. אז זה תכונה מצוינת. תכונה שפחות אהבתי זה באופן כללי הנראות של הגריל. אז אם אני ארכיב אותו רגע, אז הגריל נורא אפור, מאוד מאוד מיושן. אז אני מבין שמדובר פה על רמקול רטרו ורצו שגם הגריל יהיה חלק מהרטרו הזה. עדיין משהו בצבע האפור הזה פחות דיבר אליי, ואני חושב שאפשר היה אולי כאן להתאים איזשהו גוון אחר. אבל פה לא נגמר הסיפור של הגרילים האלה. לא מעט חובבי סאונד כשהם שומעים את הרמקולים שלהם מעדיפים לשמוע אותם ללא גרילים. הגרילים יכולים בגדול רק להזיק לסאונד, כמה שהגריל כאן הוא אמור להיות שקוף אקוסטית, גם ההמלצה של פיין אודיו היא להאזין לרמקולים ללא הגריל. ואז בעצם כשמורידים את הגריל, השאלה היא כמובן מה לעשות איתו. אז במיוחד שמדובר ברמקולי רטרו והגריל הוא נורא רחב, איפה תוקעים אותו בזמן ההזנה? אז לכאן, לבעיה הזאת יש לפיין אודיו פתרון שמבחינתי הוא על גבול הגאוני. מעשה מה שהם עשו, הם שמו מגנטים גם בדופן האחורית של התיבה, ולכן ניתן פשוט למגנט את הגריל הזה לדופן האחורית באופן כזה. זהו, עכשיו הגריל ממוגנט לדופן האחורית, אנחנו יכולים לשמוע ללא הגרילים, והגריל לא צריך לתפוס לנו מקום בחלל. משהו כל כך קטן, אבל כל כך גאוני. בנושא איכות הבנייה, אז כמובן שחייבים להתחיל מזה שהרמקול מיוצר בבריטניה, האיכות הגבוהה, מרגישים אותה בכל נקודה ברמקול הזה, הגימור החלק של הדופן, הכל מרגיש באיכות מאוד גבוהה. בנוסף גם כל האביזרים הנלווים אל הרמקול הזה, אם זה הספייקים והמגשרים, פשוט מרגישים באיכות פרימיום. כעת נעבור לחלק המרכזי, חלק הסאונד. אז רמקולי הפיין אודיו וינטג' קלאסיק 8 בחנתי בעצם עם שני מערכות שונות. ראשית עם המערכת המנורתית שאתם רואים כאן מאחוריי, מערכת מבית פרימה לונה שגם אותה קיבלנו לסקירה, ואת הסקירה שלה תוכלו לראות גם באתר reviews.co.il וגם בערוץ היוטיוב הזה. מדובר כאן על מגבר המשולב הבכיר של החברה, ה-EVO 400, והממיר ה-EVO 100. מעבר לכך, בחנתי את הרמקולים של פיין אודיו גם במערכת האישית שלי, שמבוססת על מגבר משולב נגרה קלאסיק אינט, יחד עם הממיר MSB Discrete DAC. אז התחלתי את המבחן עם החיבור למערכת של פרימה לונה, והחיבור הזה בין רמקול מאוד נציל להגברה מנורתית, היא פשוט קלאסיקה של עולם ההי-פיי, וכששומעים את החיבור הזה אפשר בקלות להבין למה. הסאונד כל כך רך ומלטף, הרמקול הנציל הזה, הסאונד פשוט פורץ דרכו והוא נשמע טבעי, כאילו שהרמקול לא מהווה שום התנגדות לסאונד. הסאונד גם נשמע מאוד גדול ומאוד עוטף. והסאונד הזה כל כך כל כך מתאים למוזיקת הג'אז. אז האלבום שאתם רואים מאחוריי, זה אלבום של גיטריסט הג'אז הקוריאני ג'אק לי, ביחד עם נגן הבאס האמריקאי נייתן איסט, שלי מוכר מאוד משיתופי הפעולה שלו עם אריק קלפטון.
מדובר באלבום ג'אז סופר קליל, שגם אם אתם לא אוהבים ג'אז, מאוד יכול להיות שתתחברו אליו, אז אני ממליץ מאוד על האלבום. והאלבום הזה יושב כמו כפפה ליד למערכת הזאת של פרימה לונה ביחד עם פיין אודיו. זה בדיוק מדגיש את היופי והסאונד הטבעי והרקות הנהדרת שכל כך כל כך מחמיאה למוזיקה הזאת. היה מאוד קשה להפסיק לשמוע ג'אז דרך המערכת הזאת, ולכן המשכתי גם לאלבום נוסף, אלבום של דיאנה קרל, This Dream of You, גם אותו האזנתי ומאוד מאוד נהניתי דרך המערכת הזאת. זה היה קשה מאוד להפסיק לשמוע ג'אז במערכת הזאת, אבל לצורך המבחן הייתי חייב, אז עברתי הלאה ואמרתי נעשה דווקא מעבר קיצוני אל עבר קטע רוק ככה בועט ועוצמתי. אז בחרתי בקטע שנקרא Not My Kind of People של אומן שנקרא סטיב לוקה טר. וברגע שעברתי לסגנון הזה של הרוק הבועט, פתאום הרגשתי שאני הרבה פחות מרוצה מהתוצאה. משהו נורא הפריע לי. הייתה תחושה שאומנם הווקל המשיך להיות מופרד ומאוד ברור וממורכז, אבל משהו בכל הליווי של הגיטרות והבאס, קצת היה חסר הפרדה, קצת היה חסר עדיקות, משהו הלך והתפזר שם. מאוד הופתעתי מהתוצאה הזאת ומעניין אותי מאוד להבין מאיפה זה נובע ומה אפשר לעשות עם זה. אז המשכתי לעוד קטע רוק, והפעם לקחתי קטע רוק שהוא קצת יותר מעודן, בין בלדת רוק כזאת שנקראת Soldier of Love של אומן צרפתי בעל השם T.Y.O. או משהו בסגנון, קטע שאני מאוד אוהב. ובקטע הזה היה שיפור משמעותי, הרגישו הרבה יותר את עמיד, יותר פרטים, וכשבעצם השוויתי את הביצועים בין שני קטעי הרוק, ניסיתי להבין מה הפער, והבנתי שהפער הוא בעצם קשור לאנרגטיות של המוזיקה, שבעצם בקטע הראשון שפחות מצא חן בעיניי, היה סוג של אובר אנרגטיות. אז מה יותר מושלם מאשר ללכת לבורר שקוראים לו אנרג'י, ולנסות קצת לשחק איתו. אז הורדתי אותו בשתי שנתות, חזרתי לקטע של סטיב לוקטר, Not My Kind of People, ופתאום הסאונד היה אחר לגמרי. אז הרגשתי שהשינוי פשוט משנה את כל טווח התדרים, ולא רק את טווח התדרים שמסומן כאן. הרגשתי שהבאס הוא קצת יותר כבד ומתפזר, הוא הפך להיות ליותר אוורירי ויותר הדוק ומדויק, וכל הפרדת הכלים במיד השתפרה פלאים. פתאום הרבה יותר נהניתי מהמוזיקה. ואז כמובן עניין אותי מה הייתה ההשפעה של האנרג'י הזה על כל שאר הסגנונות ששמעתי עד עכשיו. אז חזרתי גם לבלדה של T.Y.O. וגם לקטעי הג'אז מקודם, ובעצם בכולם הרגשתי את ההבדל הזה. אמנם במוזיקת הג'אז העודף אנרגיה הזאת, במקוון שהמוזיקה היא כל כך רגועה, זה כן עושה טוב לאוזן, אבל גם במוזיקת הג'אז כשהורדתי בשתי שנתות את האנרגיה, קיבלתי תוצאה שהייתה הרבה יותר מאוזנת והרבה יותר מדויקת לאוזן שלי. כמובן שביצועים של כל רמקול תלויים גם בשילוב של המערכת וגם בחלל וגם בטעם האישי. האודיופילים, הפיוריסטים, התיאורים יגידו שהם לא מוכנים לשמוע על שום דבר כזה שנקרא אקוולייזר או שום כיווני סאונד. הרמקול צריך לעמוד בחלל האזנה יהודי עם אקוסטיקה נכונה, ואז הוא צריך לעשות את הביצועים שלו וזהו. ויחד עם זאת, רוב מוחלט של האנשים שם את המערכות שלהם בסלון, מבלי יכולת או מבלי רצון לעשות יותר מדי טיפול אקוסטי. ועבור אותם אנשים, מערכת כזאת של כיווני סאונד יכולה להיות ההבדל בין להיות חצי ככה מאוכזבים ולא באמת מרוצים מהקנייה שלהם, ומדבר כאן על רמקול בהחלט יקר, לעומת לשחק קצת עם הכיוונון ולהגיע לסאונד שבאמת עושה טוב על האוזן ובאמת יושב נכון ומשתלב עם החלל ההזנה ועם הטעם האישי של המאזין. ולכן אני חושב שמדובר כאן במערכת אפקטיבית שלי מאוד עזרה ליהנות מהרמקולים האלה. אז אני בעצם המשכתי את מבחן ההזנה עם ההגדרה ככה של האנרג'י מונמח בשתי שנתות, ומאוד נהניתי גם מסגנונות נוספים ששמעתי דרך הפיין אודיו, אם זה מוזיקה אלקטרונית, שבה במיוחד שמשלבים את מערכת המנורות מקבלים קצת ריכוך של המוזיקה הזאת שלטעם שלי נוטה להיות מאוד מאוד טכנית, ומקבלים סאונד פשוט נפלאים ביחד עם הריכוך הזה. תכונות נוספות שיש לנו כאן זה במה תלת-ממדית עוטפת וגדולה, יכולת טובה של למקם כלים על פני הבמה. שמעתי קטע שאני מאוד אוהב של אומן צרפתי שנקרא פרד פלם. בקטע הזה יש הרבה מאוד אורקסטרה וכלים, ומרגישים את הכלים השונים, מרגישים גם את ההבדל של הכלים בגובה, איזה כלים הנגנים שלהם בעצם יושבים גבוה יותר על הבמה, והרמקול הזה מצליח להעביר את זה בצורה מצוינת.
אז הנצילות הגבוהה והבופר הגדול שיש לנו כאן מתבטאים בסאונד מאוד טבעי. הרמקול מצליח לדחוף את האוויר באופן קל ונינוח ולהישמע פשוט גדול ומדויק. בנוסף, ביצועי הבאס כאן הם לגמרי נוטים לכיוון של ניקיון ובאס מאוד מאוד אחיד. הם לא מקבלים כאן שום הימהום, לא מקבלים באס ככה מאוד מרוכז, אלא זה מתפזר באופן אוורירי ונקי מאוד. אז בחלק האחרון של מבחן הסאונד חיברתי את רמקולי הפיין אודיו וינטג' קלאסיק 8 אל המערכת האישית שלי, שמבוססת על מגבר משולב נגרה קלאסיק אינט והממיר MSB דיסקריט דאק. הדבר העיקרי שלמדתי על הרמקולים האלה מהחיבור למערכת האישית שלי היא תכונת השקיפות שלהם, שמצאתי אותה על גבול הקיצונית כמעט. ההבדל בסאונד בין שתי המערכות עבר כל כך בקלות, הרמקולים האלה שיקפו אותו בכל כך בבירור, לגמרי מרגישים את ההבדל הזה בין החום המנורתי הרך לבין היותר דיוק, יותר ניטרליות ויותר איזון של המערכת שלי. הרמקולים האלה הצליחו לשקף את זה בצורה כל כך טבעית ופשוטה, שאני ככה די מרגיש שכלפי הסאונד שלהם שהם פשוט מעבירים את הסאונד של המערכת מאחוריהם ומעט מאוד משפיעים עליו בדרך. זה הדרך היחידה שאני יכול להסביר עד כמה הפער היה כל כך גדול בין שתי המערכות האלה. לכן הרמקולים האלה ישקפו באופן מעולה את האלקטרוניקה מאחוריהם, שזה לטוב ולרע. אם יש לכם מערכת אלקטרוניקה שהיא פחות טובה, אז הרמקולים האלה ישקפו גם את זה. אז לסיכום, רמקולי פיין אודיו וינטג' קלאסיק 8 התגלו כשילוב מנצח בין הרטרו לבין טכנולוגיות מודרניות. אז מעבר לעיצוב שכמובן יקרוץ כאן חובבי הווינטג', יש לנו כאן סאונד שמצליח לרקוד על שתי החתונות. מצד אחד יש לנו כאן תכונות של רמקולי רטרו שמתבטא בנצילות מאוד גבוהה ווופר גדול, מה שמתבטא בסאונד טבעי, חסר מאמץ ומאוד מאוד נעים. ומצד שני יש כאן תכונות של סאונד מודרני לחלוטין, אם זה השקיפות הגבוהה שתשקף לחלוטין את המערכת שנמצאת מאחורי הרמקולים האלה, ואם זה הבמה התלת ממדית ורמת הפירוט הגבוהה. אז בשורה התחתונה, הווינטג' קלאסיק הוא גם קלאסיק וגם רמקול מודרני מבחינה טכנולוגית. אז עד כאן הסרטון שלנו להפעם, מקווים מאוד שנהניתם, תמשיכו לשמוע המון המון מוזיקה ונתראה בפעם הבאה. להתראות.